ואיתנו על הקו דוקטור אורי מילשטיין, היסטוריון צבאי. שלום אורי. שלום וברכה אראל. תראה, אני יודע שאתה נורא נורא רוצה לדבר על דור המבקר, אבל זה אולי נעשה בשבוע הבא, נדבר על בכל זאת רוצה לקחת את ידיעותיך בהיסטוריה. ספר לנו על יוסף טרומפלדור. היום אנחנו מציינים את יום מותו, התאריך הלועזי. הסיפור על יוסף טרומפלדור זה לא בכמה דקות, אבל אני רוצה לבוא ולומר שהדבר החשוב ביותר אצל יוסף טרומפלדור, שהוא היה איש צבא מקצועי. כשאני אומר איש צבא מקצועי, זה כמובן שהוא גם נלחם, קיבל צלש בצבא הרוסי במלחמה נגד יפן ב-1905, אבל לא זה הדבר החשוב. הוא בוודאי שהוא היה קצין, הוא היה אמיץ מאוד, הוא היה אמיץ שם והיה אמיץ אצלנו. אבל מה הגדולה של טרומפלדור, שהוא הבין כבר בראשית הציונות שאי אפשר להגשים את הציונות בלי שיהיה צבא ממש. הוא הבין דבר נוסף שקשור לוועדות של היום ולכל הוויכוח שקורה. כן. שברגע שאתה מכניס את התרבות הפוליטית לנושא הצבאי, זה הורס את הכל. ולמשל, בין היתר, כשהוא ב-1919 עם החבר'ה שהוא ארגן ברוסיה וקראו לזה תנועת החלוץ, הוא אמר להם בשום אופן, אל תיכנסו לשום מפלגה. כי אם תיכנסו למפלגות זה בלבולי מוח, וזה ויכוחים אחד עם השני, וכל אחד חושב על עצמו, ואנחנו צריכים לעשות את העבודה ולא לעשות פוליטיקה. עכשיו, הדבר העיקרי כמובן אצל טרומפלדור, הדבר הגדול שאומנם לא בוצע, אבל הוא מעניין ביותר, והוא אולי המפעל הכי חשוב שכמעט בוצע. הוא קיבל אישור מהמנהיג של המהפכה הראשונה ב-1917, זה קרנסקי, לארגן את כל היהודים בצבא הרוסי במלחמת העולם הראשונה, יחד איתם ללכת מזרחה, לכבוש את ארץ ישראל ולהקים מדינה יהודית. זה דבר גדול מאוד. בסופו של דבר, המהפכה הקומוניסטית באותה שנה יותר מאוחר הכשילה את העניין. אבל זה מלמד שהיה בתנועה הציונית כבר בראשיתה אדם שהבין את הבעיות הצבאיות לעומק, ולפי עניות דעתי ומחקריי, עד היום לא הגיע מישהו לדרגה שלו, גם בשילוב של מפקד קרבי שהולך קדימה, וככה הוא גם נהרג, וגם בהבנת המקום של המערכת הצבאית בהגשמת החזון הציוני. ואני אקריא דברים שהוא כותב למכתב לאחיו שמואל, יוסף טרומפלדור. אם תפרוץ מלחמה בארץ ישראל, בוודאי יחתירו לי שם בתואר מפקד, אף על פי שאני מוכן לשרת שם גם כחייל פשוט. אין שם נהיה בבית, לא אצל זרים. מאמין אני יום יבוא ואני עייף ומיוגע, אשקיף בשמחה ובגיל, על שדותיי שלי, בארצי שלי, ולא יאמר לי איש, לך לך נבזה, זר אינך בארץ זאת. ואם אמר לי איש כך, בכוח ובחרב אגן על שדותיי וזכויותיי, ואם אפול בקרב, מאושר ידע לשם מה אני נופל. את זה הוא כתב, זאת אומרת, אני יודע שיש ויכוח מה הוא אמר, מה היו מילותיו האחרונות, ואני מניח שכולם נהנים לנפץ את המיתוס ולשחוט את הפרה הקדושה על טוב למות בעד ארצנו, אבל המשפט הזה, המכתב הזה, לא, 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 אני דיברתי עם מישהו שהיה שם. נו? הוא לא אמר טוב למות בעד ארצנו, הוא אמר אין דבר טוב למות בעד ארצנו. זאת אומרת, אם אין ברירה, אם מתים, אז למה נרצינו? זה תוספת חשובה. כן, אבל יש כאלה שאומרים שהוא קילל ברוסית. דוקטור אורי. לא, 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 כל זה בלט טוב לעבוד בעד ארצנו. מלפני 50 שנה. אין ספק, אחד הדמויות הגדולות בתולדות עמנו, הלוואי שילמדו ויקראו על יוסף טרומפלדור. דוקטור אורי מילשטיין, היסטוריון צבאי, אנחנו נמשיך לשוחח, תודה רבה שעלית לו.